איזה פה שתיים? בסדר, אני פה את אורן. צק! יופי ליד. אני יודע שאתה רק סיטי, אבל נחמה כזה, לא עכשיו... אמרתי לך מול האוטו פיקו. לא כנראה לא משחקים שלנו. אני רואה שזה היה, אני נהנה לראות. אני יודע מה, אבל לא יודע מה משחקים. יופי, רגוע. יופי. יאללה, תדברו. לא, שחק. הוא יכול משלים גיא, אני מבקש להסיר את הוודו ששמת שם. סתם זה פחד 5. טנגל מנצחים כבר. בוא נראה משקוף גם. יואו, אני בשוק. יאללה, תביא את ידי. שוב, תת שלי. סליחה, בכדור, לא? נו! יופי, יופי, יופי! יואו! קורה כמה זה? קורה זה 2, משקוף זה 3. 2 משקופים וקורה. לא, 2 קורות. לא, לא. 2 משקופים. אם הוא לא שם את זה. הוא לא יודע לשים. אפשר לשים גול זה כאילו... תמיד הוא מוצא את עצמו שוער ולא שם את זה. השאלה אם הם הגיעו למשחק הזה ל-11. מה הבעיה? משקוף אחד זה הנה. 6 על בית"ר הם הגיעו. משקוף אחד מהבית. שמע. כמו שהיה לנו שבוע שעבר. כמו שהיה לנו שבוע שעבר. יאללה, תשלים ל-11, תשלים ל-11. דווקא זה היה כבר 11. לא, זה לא 11. הוא מגיע ל-11, הוא מגיע ל-11. כמה? 8? כן. אחי, משקף וזהו. הנה. למה? אלעד, כפר עליך, כל פעם זה קורה, עיניים שלי. להם עם שחקן, אל תעשו עם שחקן באמצע. אבל אני, בן משה, מה אתה הולך לי עכשיו אליו? בן משה. איפה? רגע. בן משה זה שם יונתן. כן, זה יונתן אחר, אז כאילו, זה להביא את בן משה. כולם משה זה 3 יונתן. בן משה. וואט, 2 סתם. יאללה, תסיים. הוא לא מסיים. עצרתי. מה, הפנים? ביצה? מה קרה? הביצה שלו בפנים. כמה אצלך? עכשיו שומעים את זה בהקלטה. 6-9. מפחידים אותי? יאללה. דקה בצד. מי פה? יופי. שוער.
בין המרשה, בין המרשה. Ja, was so hat das mal wieder schlafen. לא, שאני מילת מטורית. קר שזה מלד מוכר? לקח, שאלה, דוד. מעולה. קדימה. כל אחד, טוב. אליי. תובש, 3. היה גול? עוד דקה! מה לעצור זמן? לא. וואי, יש להם שם קלעה. חברים זה נכון? טוב לנו שלא כאילו. אני בשוק. זמן, חבר'ה, לא רלוונטי. מה הזמן? נגמר. שני המשחקים יצאתם בגביעים. מה זה חרא? גול מקילומטר. הם ממש קופים. לא באלימות. זה לא עוזר כלום. שאומר למעלה. אומרים שאני לחוש. צריך נעשה כדור. לא נראה לי היה אחד שלו בהגה. גם מקורי כן? ילך, עכשיו ילך, הכל יהיה בסדר. הכל טוב. תרים בראש, יאללה, יהיה וזרקתי את זה. והפדים האלה של אנשים. יהיה בסדר. לא, יש... הכל מאיתו יתברך. לא תפס שהוא לא סרט הפעולמיה. כן. זה ששמים פה במגן עצם. ותשים כזה, תעשה כמה ליפופים, זה יהיה חוזר. או ברבבה יותר. יאללה חברים! רגע, הוא פצוע, חכה. הוא עשה עצמו גליק. גליק בהתנסות. אורן חזר קיצר לבזבוזי זמן שלי. יש לי, אני מוריד לו כל הזמן. לא הבנתי, אם כדור שוער הוא יכול לקחת עם היד לבעוט? לא? כן. מה כן? אם הוא לא הוריד אותו, עדיין. אם הוא עדיין לא הוריד היה אותו. כדור בחוץ. לא, הכדור יצא כדור שוער, הוא לקח את הכדור. כדור שוער מתחיל? לא. איך כדור שוער מתחיל? עם היד או עם הרגל? לא, משהו בעט ואני הדפתי, כן, זה בתכלס אסור. צריך להתחיל מהרצפה. פעמיים, גם היה לו פעם אחת שהוא משך ככה עד שהוא מסע ולא... צריך לעצור את זה באותו רגע. כן. לא להתווכח אחר כך אם יש גול. באותו שנייה, לעצור. זה להאמין למים. יופי, אבל היה טוב. יודעים על הכדור. למה השער כזה נמוך? יש יותר מדי אנשים. מה, אתה לא בקבועים כאילו? מה שקורה, הרשימה שלהם נתקנת רק עכשיו אור קטנה. ישן. שקר, משתלבים. אז
אמרתי לו טוב, אני אולי עושה שאתה זה בגלל. עכשיו הוא לא התקן, ולא רק זה, הוא גם הצטרף ואז הוא דחק אותו למונטנה. עכשיו הוא כבר... זה העבודה שלך. לא עושה, לא משנה מה אתה עושה, אתה עושה את המקסימום. הרי אני רוצה עכשיו לאבסורד, כאילו, נגיד ואני קורא, יש לי מה, אני יכול בשלום, לא להגיד אני נכנס. בעיקרון לא, יש עד יום שלישי ב8 בערב. זה מה שאני אומר. נראה לי 8 בערב, לא יודע, יש אנשים מתכננים תוכנית. אנשים מתכננים תוכניות, רוצים איזה, אתה יודע, 4 שעות, עזוב, נגיד ישנתי, הותקרתי רק ב5 ומשהו, ואז... תקשיב, אורן קודם היה למעלה. חי טוב אתה ישן צהריים. באמת? יאללה ליאללה! הוא היה למעלה בשביל ללחוץ. לא נורא, הוא חושב. פגישה טובה. לא, הוא לחץ על השחק, הוא לא יכול לחץ על השחק שם. אתה נגיד שהיית פה עליו, אתה יכול לחץ על השחק. הוא פה. אחורה. שלוש נקודות, רשמתי, נתן. בוא נעשה רישום של הקורות, נראה לי יותר מעניין. ליאב, 2 נקודות, ליאב, 2 נקודות. היום מצטים טנגה. אני היה לי באותה שיצא שלנו. העיקר אלעד מבסוט, זה הכי חשוב. תומר איתך, גדול. עצרתי. איתן, מה קרה? לא, הוא לא משחק, מה? תיכנס שנייה, יעקב. תיכנס שנייה, שים עליי. תעלה. הוא משחק היום או? תקליט, אחי, תעשה תקליט וששאל אותך, תלחץ לו בוואטסאפ. שלומי ב4 הכניס את עצמו, אני ישנתי צהריים. מה אני אעשה? אמרתי לחבר שלי כבר, הוא היה פה. נו מה? הוא אומר את האמת. חזק. הוא תכף ייכנס, הוא יוצאים מעליי אני ידעתי שזה יקרה. איתן אמר לי, דקה עשירית הברך שלי הולכת. מי נכנס? יאללה, זמן רץ. אני רואה את זה אחרי פיזון. רגע, לעלות או לא? מה קרה? בוא את זה, הוא היה מעיף את זה לרתיחה. הזווית לא קולטת לשם. לא קולט. לשם, תשים לשם. אבל תפס את הביצוע שלי, נכון? לא. איזה כדור קיבלת פה, בגול. ככה. היית לך עולה? היית חלוץ באופסייד, קיבלת כדור. כדור לא הגיע אליו. לא ידעתי לשלוט על הסוגרים שלי שם באותו רגע. לא ידעתי מה לעשות, זה יצא לי... רגע, הרגשתי סיודי.
כמה זמן נשאר? יש להם עוד 2.5. ימינה צחי, ימינה! לפני. לא של אחד ולא עושים פה גולים. יופי, עכשיו. בצד השני, עכשיו! קשה לי תומר. הפעם מה שצריך לקרות כואב. הפעם זהו, מה שפתעתי זהו, זה לא הגעה. כן, יש זמן. יש עוד 9 דקות. וכלום, לא קבוצה טובה, כאילו, שעכשיו לא תשאיר אותנו. היינו 4. הוא לא מוסר. אלעד, יא פרייר, אלעד. תכלס, תביא כבד במשרד. אורן שלומי. זו פציעה כזאת. תאמן 4 שנים. לא להשאיר אותו לבד. איתן טוב, טוב. לא יודע, אחי. לא יודע. אם אתה רוצה ללכת, כן, לא, אני יודע, לא בקטע. סובב! לא בגלל אלעד.
תראה, איך אתה? אורן שלומי ימינה. לא, אני פשוט צריך, אתה יודע, זווית מסוימת, זה מה שמרגיז. אלעד, בוא! כמה זמן? נו, וכמה זמן אנחנו נשכה הזאת עכשיו? לא, אבל היום לא, הוא ביצי, גם יותר גדול ביצי. וואלה? נכון, אני לא... בגלל אני חושב בקבוצות, חלק את השני. תדבר. לא בעצמך. אמא שלי, די שם משהו בשער, אני לא צוחק. למה אתה לא משחק? עצרנו, מה? עצרנו! שמע, משהו עצרנו. לא, אני רוצה שיהיה חוץ. אני רוצה שיהיה חוץ. שמע, ספר תורה. צריך להוציא את גיא מהשער. טבלת יעקב! מה עם הזמן, ניצן? עוד דקה וחצי. עוד דקה וחצי להערכה. 0-0, לא? לא. היה לי אחד. נו, סיגול! תן לו, שלוש! תסתובב ימינה, בגוש השמאלה, שלומי באמצע. בוא אתה לפה. באמת. עוד דקה. זהו, לוקח לו. גורו! יופי גם. תישארו בשמירות. אלעד, בוא, אלעד. בוא. עוד. 9-9. פה. איזה ירים את הראש. היי. דקה. היד! מה זה ברח? תומר, היד! לא נגעתי! תומר! קח אותו! גיא! יופי! הייתי נורא! לא הרגשת? עזוב!
התחלתם את הערכה. איך מאחורה? בוא, חברים שלי. עומר, אני ידי ימין. הערכה. לא, אני יודע שאתה אמין, אבל נו, אולי אני יודע שאתה... אבל אני ידי ימין. בואו, למעלה. אוקיי. בסדר. יצא. יד. אתה פרימדונה! הוא יודע. תן שלומי קטנה. תגיד עם הרגל, יואו! בן משה! תומר! גדול, אלעד! ליאב, בעיטה שלך. הרסת את כל ההתקפה. עוד דקה! עוד דקה! רוגע, אחורה, אני עושה שחקנים. אלעד! חצי דקה. תגיע, רק תגיע. בואי, אבל, בוא! מה קורה? ליאב! יאללה, 20 שניות. בן משה! אבל הוא מגיע! 8 אנשים, תביאו גול כבר! 10 שניות! הלאה, עצרתי. 10 שניות. עצרתי, 10 שניות. בן שלי רצתי, כפרה עליך! הלאה, ממשיך. 5, נו. זמן. שמע, אחי, לא יאומן. לא נכנס בגללי. כן, השוער! תשמע, אתה שוער, גמרת את המלח. הוא כיסר מלח שם. כיסר את המלח. מלח, שום, בצד. מי שעומד בשער נמצא שם מריח לא אותו זה בגללי. חמסה, וודו. מה, בועטים מהקורות. יש רק מה לכתוב גול עכשיו. בוא נשמור על הזה. מזל. גיא בשער. גיא. לא... משחק הזה זה רציני. יאללה, שחק. לפחות חכה יותר מדי שהם יבואו. ניצן באמצע! נאור, תמשיך, נאור! לא, שים! יש!